הכנס זה אחד מהחשובים שאנחנו מגיעים אליהם מדי שנה. באנו לראות, באנו להכיר ובאנו להרחיב את המעגל העסקי כמובן. כיף גדול, אנשים טובים, כמה מנהיגות יש בתוך הענף הזה. באמת רק התחלנו את הכנס, אבל זה נראה טוב ורואים פה וייב טוב ומלא אנשים, ואני מקווה שנעשה ונצליח ביחד עם היזמים פה בירושלים. אנחנו עובדים עם הארגון הזה כבר הרבה זמן, עם הקבלנים בעצם של הארגון והיזמים. הכנס הזה הוא מאוד חשוב לנו וקריטי לחיבור עם הלקוחות. הוא נותן לנו ערך מוסף מאוד, להכיר את הלקוח, להבין את הצרכים שלו. אני חושב שהכנס ספציפית של ארגון בוני ירושלים הוא אחד הכנסים הטובים ביותר שיש במהלך השנה. זה כנס שמפגיש אנשים מאוד איכותיים. יש פה נטוורקינג מאוד מאוד חשוב בין נותני שירות למקבלי השירות, ואנחנו מאוד שמחים להיות. ברוכים הבאים לכנס הנדל"ן והתשתיות של ארגון בוני ירושלים והסביבה. אז גם השוק שלנו והענף שלנו ישתנה ואנחנו נראה ימים יפים. שצריך לעשות סדר במדינת ישראל, ואני אחד שיודע לעשות סדר. עיר הנצח ממשיכה לצמוח. מדינת ישראל תהיה יותר דמוקרטית ויהיה יותר ביטוי לרחשי לב הציבור. 800 קילומטר של מנהרות. אין לזה אח ורע בעולם אגב. התאחדות הקבלנים בוני הארץ, בוני ירושלים, החליטה להעמיד את הערב הזה בסימן תקומה. יש כאן הרגשת שליחות אדירה. היום במדינת ישראל 70,000 עובדים זרים בענף. זה פרק של 20 שנה לא פשוטות. הנזק שנגרם בשנת 2024, 98 מיליארד שקל. זה מגלם 300-400 אלף שקל ליחידה. אבל תמיד, אם אני זוכרת ומאמינה שיש טוב, אז אני אוכל למצוא אותו. המקדח יתקן, נזק של איזה 850,000 שקל כולל להידראוליקה.